נסלח, כתבה ריקי זקן. נסלח לעולם שפתחנו שנה עם גברת קורונה. נסלח לעולם שלפעמים גם יש מלחמה. נסלח אדם לחברו כי יש מריבות מיותרות, כעס והאשמות. נסלח שנאמרות מילים לא במקום. נסלח לשמועות חמורות שאין בהן תמורות. אדם משתנה, חבר מתחלף, ועוד שנה עוברת. נסלח לשנה שתמיד ממהרת. נסלח לסביבה המטיבה הדורשת איכות. נסלח לאלו שלכלכו. נסלח על הזיהום שעולה לנו ביוקר. נסלח כי בלי אנטנות נאבד את הקשר. נסלח לעצמנו הטועים שמעבירים ביקורת. נסלח לאצבעות קלות על המקלדת. נסלח למי שנסחף ולמי שלא שם לב שכולנו בני אדם, לא איננו מחשב. נסלח לכולם בלי יוצאים מן הכלל. נסלח למי שעזב, למי שהלך לאיבוד, בחלל. נסלח שאין תשובות לכל השאלות, ומחר יכול לנחות זן חדש בלי לגלות. נסלח לעולם על עצים קרוטים, לא בזמנם, על גזעים שרופים באיתנם. נסלח למקללים, נסלח על דברים מקולקלים. נסלח לידע הגדול אשר לבטח רק אם לומדים, יודעים לנצח. נסלח שאין נצח. נסלח כל השנה, חופשי נסלח, כל הזמן, נסלח לכולם, כי לסלוח זה חינם. אני סולח, כתבה ריקי זקן. אם תרשה לי ואם לאו, אני סולח לך עכשיו. בין אם אתה כועס או מרגיש מאוכזב, אני סולח לך עכשיו.
לא הייתה הסכמה. אמרנו מילים ללא כוונה. מילים יצאו מהפה, אחת ושתיים, וחס עלה, ואמרי, עד שמיים. התרחקנו, לא הסכמנו, וכל המילים הטובות נבלעו במרחק. כלום לא היה מחושב, ועכשיו, אם תרשה ואם לאו, אני סולח עכשיו. אל תכעס, אל תרגיש מאוכזב, אחרי הסליחה, נתקרב מחדש. חבר אני, ויודע לשכוח. חבר אני, היודע לסלוח. להשאיר את הכעס מאחור, תמון עמוק בבור, ולזכור שאני מצטער. סליחה, סלח לי, ואסלח לך. יד ביד ולב בלב הולכים חברים בטוחים שסולחים. חבר אני ויודע לשכוח. חבר אני היודע לסלוח. קסם החברות, כתבה ריקי זקן. לסלוח לך זה כמו לסלוח לעצמי, חברים סולחים אחד לשני. אולי עשיתי שטות בטעות, סליחה אם לא הבנתי, סליחה אם התעלמתי. אל תכעס, חברים זה עם זה מדברים, אפשר עם מילים לעשות קסמים. קסם החברות הוא כשמבינים שלסלוח לך זה כמו לסלוח לעצמי. חברים סולחים אחד לשני. סליחה, כי לא התכוונתי, ואף אם התרחקתי, בלב תמיד נשארתי חבר. חברים לפעמים מתרחקים ואחר כך חוזרים לשחק. זה כל הקסם, חברות היא קסם. הסליחה, כתבה ריקי זקן.
הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. סליחה יוצאת ובאה אל תוך לב. סליחה מכל הלב, סליחה כי אני אוהב, אני רוצה להתקרב. הסליחה היא חשובה, לכולם תמיד טובה. סליחה היא התשובה, סופה של מריבה. הסליחה היא פתרון לכל כעס ומדון. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. לב סולח, כתבה ריקי זקן. יש לי לב סולח, את הכעס ליבי שוכח. ליבי מלא סליחה, אין מקום שכעס אשמור לך. ליבי מלא שמחה, בשבילי ובשבילך. יש לי שיר בלב, על חברות טובה. יש לי בלב, אהבה. בליבי שמחה רוקדת, בליבי הסליחה היא הכוכבת המזמרת. יש סליחה בליבי על כל הדברים, יש מקום בליבי לשירים. כי יש לי לב השוכח ריבים. יש לי לב סולח, להיות חבר, כתבה ריקי זקן. להיות חבר זה להקשיב. להיות חבר זה לא לריב. להיות חבר זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות חבר
להיות חבר ולעזור. בשיתוף פעולה, הכל אפשר לפתור. להיות חבר זה לחכות ולא לברוח. להיות חבר זה לסלוח ולשכוח. להיות חבר זה לשמח. להיות חבר זה לא בכוח. להיות חבר זה להבין את הצד השני. סלט רגשות, כתבה ריקי זקן. המצרכים, שתי כוסות שמחה, אחת כוס סליחה, שתי כפות שלום, אחת כף הצלחה, חצי כוס מתרגשת, קמצוץ מתיקות עדינה, אבקת ידידות ולבבות נקישות. אופן ההכנה, אם ניקח קצת שמחה, נערבב עם סליחה, נוסיף ברכה לשלום והצלחה. נשחת מצרגשות עם קמצוץ מתיקות עדינה ונשפוך פנימה. נפזר בנדיבות אבקת ידידות ולבבות לקישוט, טוב לב, אומץ לב, רוחב לב. סלט רגשות מוגש לכל אוהב. ואהבת לרעך כמוך, כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך, כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו
קרובים יותר. מה ששנו עליך, אל תעשה לחבריך. כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה, שיעשו לך. אל תעשה לאחרים. כפי שאינך, נעים ונחמד. כך יהיה, חבר ליד. לא משאירים חבר בצד. תוכלו להצליח, עוד חבר להרוויח. אל תלבין פני חברך ברבים, אפילו אם רבים, חבר לא מעליבים. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים, חברים אוהבים. למילים יש כוח. כתבה ריקי זקן. למילים יש כוח מרפא, ואי אפשר להחזיר מילה שיצאה מהפה. למילים יש כוח על, מילים לא עפות אל החלל. מילים הן חלקות, מחליקות אל האוזניים וגולשות במגלשיים ישירות אל הלב. יש להן מסלול בטוח, מילים לא עפות ברוח, מילים יכולות להשכיח את מה שכואב. מילה שמחה יכולה לרפא, למילה טובה יש כוח פלא. למילים יש כוח מרפא, מילים טובות יש בכל פה. ואתם הבוחרים, אלו מילים אתם אומרים. אז אם תרצו לעשות קסם חדש פתאום, תגידו מילה טובה כל יום.